זו המנהלת שלנו, של שיעור, תכירו. נטע. שנייה, חבר'ה. חבר'ה. נטע. ההתלהבות, זהו. בנות. אצלי בשיעורים לא צריך לרשום שום דבר. לא להתלהב. השיעורים שלי הם אחרים. אני לא עומדת לתת לכם הרצאה פרונטלית ואתם צריכים להיות בשקט ורק להקשיב. השיעורים שלי בנויים על הרבה מאוד שאלות, על דיאלוג איתכם ועל סרטונים, סרטים שאני רוצה להביא. אנחנו נעשה פה יותר חווייתי, פחות משהו כזה ממוסד. מה שכן אני צריכה מכן זה שיתוף פעולה, כי אם אנחנו לא נספיק לעבור על כל הדברים שאני רוצה לעבור, אנחנו לא נצליח לראות סרטים, וחבל נורא, כדי לסרטים מדהימים. רק שנייה, שאלות בסוף. כמה שיהיה יותר שקט ואני אוכל יותר לעבור יותר לחום, וככה אנחנו נספיק יותר, וזה מדהים בשבילכם. שאלה. תחשבי. אין בעיה, תזכרי. כן. מה כאילו ספציפי משהו שאנחנו... אני עכשיו בדיוק אדבר על מה שאנחנו הולכים לדבר. בכמה מילים עליי. שמי תמר טסלר, אני עורכת דין. בואו נתחיל מעבר הרחוק. למדתי בבית ספר בוסמת בחטיבת ביניים. כן. 3 השנים הטובות בחיי. החברים הכי טובים שלי הגיעו מהחטיבת ביניים הזאת. בית ספר בוסמת, בית ספר מדהים בעיניי. לא יודעת מה אתם חושבים, אבל בעיניי זה אחד מהבתי ספר היותר מדהימים שיש. היום יש לי משרד, סליחה? תיכון ויצר, רציתי אומנויות. אבל בחטיבת ביניים הייתי פה, מה אני אעשה? כן. יש לי היום משרד, ובו אני עוסקת, התחלתי מהתחום הפלילי, והיום אני עוסקת בכל מה שקשור לזכויות הילד וזכויות ההורים במשרד החינוך, ברווחה וכו'. זה קצת עליי. בואו נדבר על הקורס. את הקורס אני מעבירה, חבר'ה, אליי. את הקורס אני מעבירה, זו השנה השלישית. לא צריך לעזור לו, תעזור לי ולהיות בשקט. התחלתי, 2 קודמות, העברתי אותו בבית ספר יסודי. תסתובבי אליי. את, תסתובבי אליי. את כל פנייך אני רוצה לראות. לא, לימדתי בגבריאלי. זה בחליסה? לא, זה לא בחליסה. בחטיבת קרמלי. ובחופית, שזה בשפריצק. והיום אני מגיעה אליכם, וזו התרגשות גדולה גם בבוסמת וגם לחטיבת ביניים. הקורס הוא על זכויות אדם, בראי האמנה הבינלאומית לזכויות הילד. אנחנו נלמד על זכויות אדם, ועל איך הן מיושמות בחיים שלנו. מאוד מאוד חשוב. כמובן שהעמותת שיעור אחר מלמדת המון תכנים את הנערים בכל רחבי הארץ. גם הייטק, גם ראיית חשבון לדעתי, גם משפטים, כל התחומים האחרים, כל מיני דברים. אני בוחרת להתמקד בזכויות אדם, כי זה התחום שלי שעליו אני מלמדת. אוקיי. מתנדבת, כמובן אני מתנדבת. חשוב, לא חשוב, אני לא יודעת, כן. מתנדבת באהבה גדולה. אם הייתי יכולה לעסוק בזה רק בזה, הייתי עוסקת רק בזה. אבל אני לא. אוקיי, עוד משהו על הקורס. בקיץ יצרתי קשר עם ארגון מדהים שנקרא נוער למען זכויות אדם, והם שלחו לי המון חומרים שקשורים לזכויות אדם ואיך אפשר ללמד את הנוער. אז יש הרבה תכנים מהקורס הזה שהוא... תסתובבי אליי. יש המון תכנים בקורס הזה של הארגון הזה, כל מיני סרטונים ודברים מדהימים. אנחנו גם נשתמש בזה. אוקיי, מצוין. עכשיו נתחיל. אם יש שאלות עד עכשיו? איזה כיף, אין שאלות. אז לי יש שאלות. בואו נתחיל מהשאלות. מהן זכויות? כאילו... מה שמגיע לך. בהצבעה בלבד. הזכויות הבסיסיות של האדם. מה זה אבל? מה זה הזכויות האלה? מה זה אומר? מה שמותר לך לעשות. מה שמותר לך לעשות. מה זה עוד? מה שמגיע לך. מה שמגיע לך. מצוין. מה זה עוד? חופש. חופש? תרחיב את זה. מה זה חופש? חופש הדיבור. זה כבר איזה זכויות אנחנו מכירים. אבל מה זה זכויות עצמן? כן. אני חושבת שכאילו עם הזכויות,
אז באים גם דברים שכאילו, אם כאילו כל מה שמותר, אז באים גם דברים שמנגד, שכאילו אסור לך לעשות. חובות. זה מה אתה זה לא יכול לבוא, זכות לא יכולה לבוא בלי חובה, זה חייב להיות ביחד. מדהים. ענית לי על השאלה האחרונה בשיעור. מצוין. זכויות וחובות באות ביחד. זכויות זה רשות. רשות? רשות. מצוין. אז אתם יודעים, אני לא צריכה להסביר לכם מה זה זכויות. כולם יודעים מהן הזכויות שלכם? לא. לא? בערך? חלק. נגיע גם לזה. כן, אני יודע מה זה. בשביל זה יש עורך דין. בשביל זה יש עורך דין. מצוין. שזה חושבים. נכון מאוד. למה צריך זכויות? בסדר. סדר, מעולה. למה עוד צריך זכויות? שוויון. תרחיב שמגיע לנו, שנדע מה מגיע לנו, למה עוד? ששדרו אותנו. למנוע ביס. זה מה שאני אמרתי לך. זה מצוין. סדר, ולמנוע אי סדר. אנחנו דווקא נדבר גם על זה. זה מתחלק. אחד מוגדרות הזכויות שלנו. בנות, כל האנרגיה אליי. אחד מוגדרות הזכויות שלנו. בתורה. בתורה. רגע, בוא נדבר על זה רגע. זה אתה דיבור. רגע, זה מאוד חשוב, מעניין. בתורה מוגדרות הזכויות, מצוין. איזה זכויות אנחנו... עשרת הדיברות. 10 הדיברות. זה לא זכויות. רגע, בואו נדבר על זה שנייה, בואו נדבר על זה. אם אני חובתי לא לרצוח אדם אחר, האם זכותו לחיות? כן. אז הזכויות שלנו מוגדרות בתורה? כן. מצוין, מעולה. איפה עוד מוגדרות הזכויות? אמנה מגילת הזכויות. מה זה מגילת הזכויות? חבר'ה, את יכולה חופשי להגיד כל מה שאת רוצה, אל תתייחסי. הדף הזה, שלא דף, כאילו... מגילה? כן, שכתוב עליה את כל הזכויות שלו. מאיפה המגילה הזאת? מה זה המגילה הזאת? מהאו"ם. מצוין. מתי זה... שלום, זה בסדר. מתי זה נעשה? למה זה נעשה בכלל? כן. להגן עלינו? רק עלינו? בישראל? מה שמגיע לנו. כולם, לא עלינו, כל האנשים. על כל האנשים בכל העולם? כן. למה? כדי שנדע איזה דברים מגיעים לנו. כאילו שלא... כאילו לא... בסדר. כאילו נדע איזה דברים... מגיעים לנו וכל מה שאנחנו רוצים לדעת אם זה מותר או אסור. זה כן. מצוין. האם הזכויות שלנו, בנות, אם את יכולה להסתובב אליי, אני אשמח להיות פנייך היפות. היכן עוד מוגדרות הזכויות? האם הזכויות מוגדרות בחוקים ותקנות? כן. תקנון בית הספר, כמובן. איזה חוקים יש לכם בתקנון? איזה זכויות יש לך? אפשר? חבר'ה, אני רוצה שנייה, קראת את התקנון? יש לי אותו. יש לנו יותר איסורים מאשר זכויות. יותר מה? איסורים? יותר חובות. זכות ללמוד. מצוין. אין לנו זכות ללמוד, אנחנו חייבים ללמוד. לא, רגע. שנייה, חבר'ה, ההתלהבות מובנת, ההתלהבות נהדרת. אבל אנחנו כרגע לא נקרא את התקנון. אני רוצה רק ככה, קראת את התקנון? אין לנו ממש זכות, כי זה חוק חינוך חובה. שנייה, אנחנו נדבר גם על זה בשלב מסוים, על החוק חינוך. מה הזכויות שלנו בתקנון? יש תמיד. זכות ללמוד. האם ללמוד זה זכות או חובה? חובה. על גיל 16. גם וגם, וואי, 16 זה חובה. אתם יודעים, שנייה, אני עוד שנייה אתפנה אליך. אתם יודעים, כן, אתה כל כך מצביע הרבה זמן, מה? בספר שלנו בתקנון אין כזה כאילו חלק שכתוב זכויות התלמיד, זה כאילו מה אסור? מה אסור לעשות? כן. אין לכם בתקנון חוק זכויות התלמיד? לא. מה אתה אומר? כתוב שם שאסור כאילו לעשן ולשתות וכתוב כאלה דברים, אבל אסור כאילו... ומי? מישהו סיפר לכם? והלימוד ככה זה מגן על הילד, כן. מישהו סיפר לכם על חוק זכויות התלמיד? לא. אף אחד לא סיפר לכם? כן, קובי המורה. מי קרא את התקנון? אני לא קראתי אותו, אני קראנו אותו בכיתה. חבר'ה, אחד. ומה? אולי קובי יגיד לנו, יש עוד חוק זכויות התלמיד? ומה עם הזכויות שלכם להיבחן מבחן חוזר? מה עם זכות? זה זכויות שאתם ככה אומרים. כן, אומרים לך לא זה אני זה שהמורים לא עושים את זה, זה
זה משהו אחד, זה שזה קיים בתקנון זה משהו אחר. יש משהו בתקנון, אבל לא משנה. אני מסכים איתך שזאת בעיה, אבל זה קיים בתקנון. אנחנו גם נדבר על מה קורה כשהזכויות מופרות. אנחנו לא מקשיבים לתקנון הזה, יש מורים שכן. בואו נרגע, חבר'ה. עשו 5 מבחנים ביום. שנייה, חבר'ה, שנייה אחת. בואו תתמקדו בי. ההתלהבות ברורה, חכו שנייה. כשאתם אומרים שהמורים לא מיישמים את הזכויות שלכם על פי התקנון, מה אתם עושים עם זה? מה עושים? שנייה, לא, חבר'ה, די. בואו נדבר לפי הצבעה. שנייה, אני אשאל את השאלה ואז תצביעו איתנו. כשיש חוקים ותקנות שבהם הזכויות שלנו כתובות והזכויות שלנו מופרות, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? כן. ללכת לעורך דין ללכת לעורך דין, עזוב את העורך דין, מה האחריות שלך לעשות? לפני שאתה הולך לעורך דין, הכי קל ללכת למישהו שיגן על הזכויות שלך. מה אתה עושה בשביל להגן על הזכויות שלך? כן. ללכת לרשויות האכיפה. רשויות האכיפה, משטרה. משטרה, מצוין. שנייה. אתה מעלה את המנייק? שנייה. שכמה שאנחנו יכולים להגיד המורים האלה, אבל הרבה פעמים כאילו הם גם לא מקשיבים לנו, אז אם הם מפרים נגיד חוקים בתקנון שאנחנו גם לא. אם הם המורים הם אלה שבכלל אחראים עליהם, הם אחראים על כל הבית ספר וכאלה, והם אומרים להיות גם אחראים לתלמידים והם מפרים חוקים, ואז הם כועסים נגיד עלינו על דבר קטן בתקנון, זה גם לא. אז מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? אז מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? כן. שנייה, אין מה, אתה מצביע כל הזמן? שנייה. כן. אבל אם נגיד המורים מקיימים את התקנון, אז למה אנחנו צריכים לקיים אותו? נגיד... זו שאלה נהדרת. השאלה זה, עכשיו לא נעשה עין תחת עין. אם הם לא מקיימים, גם אנחנו לא נקיים. כשמישהו לא שומר על הזכויות שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות? יש למנהלה קודם. להתלונן למי? הורים. הורים. האם משרד החינוך לבוא אליי, תמר. לבוא אליי. האם להורים יש כוח? לא. כן. לא? שנייה, חבר'ה, שנייה. בואו דברו איתי, כי אתם מדברים כולם ביחד, אנחנו לא שומעים תשובות נהדרות. יקירתי, תסתכלי עליי, כולם, תראו איזה כיף שהכל שקט וכל אחד עונה בתורו. האם להורים יש כוח בהצבעה? כן. מה? לא. מי חושב שלהורים יש כוח? תענה. הנה, עכשיו ויתרת, עכשיו אני אתן. כן. אפשר? כן. באמת? כן. אפשר להגיד את זה להורים, ואחר כך ההורים יתקשרו למנהלת או למורה, ואם המורה לא תגיב, אז אפשר, ההורים כאילו ימשיכו עם זה, כי ההורים הם אלה שמחליטים נכון. אם משהו לא בסדר איתנו, אז הם... האם להורים יש כוח מעבר להתקשר להנהלה? כן. לפי דעתי להורים... תחשבו לפני שאתם עונים. להורים הם אנשים שיש להם אולי בין הכי הרבה כוח, שהם יכולים בעצם להזין משהו, כי דבר ראשון, אם ההנהלה להתחדק, הם יכולים להתפות, כאילו, הורים מציבים את הילדים שלהם, נכון. נכון. האם, אוקיי. ההורים עוברת ישר למשרד החינוך, ישר למיליון ואחת מקומות. האם ההורים יכולים לתבוע? כן. האם אתם יכולים לתבוע? עוד לא. אתם יכולים לתבוע דרך ההורים שלכם? כן, תענה. שנייה, חבר'ה. שנייה, כן. זה כמו שאתה רב עם המורה, הוא עושה בעיה, אז אפשר לקשר את אמא שלך. כן. אז אם אני רב עם המורה, אז אני אומר לאמא שקשר אליה. נכון, אבל זה נכון מה שאת אומרת, אבל אני תמיד רוצה לחשוב, שנייה, חבר'ה, תחשבו איתי ביחד. כן. יש מורה ש... שנייה, חבר'ה, בואו נקשיב. חופש הביטוי, בואו נקשיב לשאלה. כן.
יש מורות שאם קרה איזה משהו בכיתה והן לא יודעות מי עשה את זה, יש תלמידים שהם מרשימות. צריכים אבל הוכחות, שיפה לא מביאה. בואו שנייה אחת. נהיה יותר בשקט. זה הכל מצוין, לפנות להורים, לפנות למשטרה. בואו שנייה. סתובבו אליי, בנות, סתובבו אליי. אני רוצה לראות לכם. את גם תסתובבי אליי. לא נוח, אבל עדיף לי להסתכל עליך מאשר שתסתכלי אחורה. תודה. הכל מצוין שאנחנו יכולים לפנות למשטרה, להורים, להנהלה, אבל איך אנחנו יכולים להגן על הזכויות שלנו? אנחנו יכולים? כן. אתה תענה שלי. כן. לבוא ולגשת למישהו ולהתלונן. לא. הלאה. לעשות שביתה. לעשות שביתה, אין לך כוח כזה, כן. שואלת אותנו אם אנחנו יכולים, אבל יש לנו באמת הכוח לעשות. יש לך באמת הכוח. מה הכוח שלכם? כן. זכויות של המורה. לא. מה הכוח שלכם כאנשים אינדיבידואליים לשמירה על הזכויות שלכם? בלי להתלונן. מכות. לא מכות, זה לא... אתה לא יכול לשאול... שנייה. לא, מכות זה לפעמים פתרון, אבל זה לא פתרון כאן. אני לא אמרתי. מצולם. חבר'ה, תשמע רגע. אתה לא יכול לשמור על הזכויות שלך ולפגוע בזכויות של אחרים. אתה לא יכול לשמור על הזכויות שלך תוך כדי שאתה פוגע מכות, פגיעה של ממש באחרים. מבין? אבל שביתה זה לא פוגע באחרים. תתגלגל על הרצפה ולא לזאת למה לא לעשות כלום. מה היכולת שלה? אני רוצה לדעת, שנייה, אני רוצה שתחשבו רגע עם עצמכם. איפה אתם לוקחים, אתם עכשיו שניכם טענו, איפה אתם לוקחים אחריות על עצמכם ומגנים על הזכויות שלכם? לא נתקענו בסיטואציה. אז אני לא צריכה שתסתכלו, אני צריכה שתדעו לפני שאתם נתקלים. כן. כוח בדיבור. כוח בדיבור, מה זה אומר? שאם האדם בעל ביטחון מסוים, אז זה יכול להתבטאות בזה ולתת הגנה לעצמו, ואם הוא לא. אז צריך לפתח ביטחון. ממה, רגע, שנייה, אני רוצה לפתח את מה שהיא אמרה. יקירתי, סתובבי אליי. אני כל כך אוהבת שאת מדברת אליי, אל תדברי איתה, חבל. דיברנו על שביתה שזה הגיוני כאילו. זה הגיוני, רגע, שנייה. אני רוצה לפתח את מה שאת אמרת. אדם בעל ביטחון, בדיבור יגן על עצמו. איך מפתחים ביטחון? דרך המקלדת זאת פחדנות. להיות בשוריה. לא, חבר'ה, איך מפתחים ביטחון? למי יש ביטחון? כן. שנייה, חבר'ה, די, אתם מפריעים נורא. יש מורים שכשאתה מנסה לדבר איתם לא מקשיבים לחסמים עליך פעם? אני מבינה, לא שאלתי את זה כרגע. שאלתי איך מפתחים ביטחון. כן. מפתחים ביטחון. שמפתחים ביטחון בזה שאנחנו יודעים שמעבר לכל הדברים שאנחנו זה, כן מגיעים לנו דברים ואנחנו שווים בדיוק כמו כולם ואנחנו צריכים לדרוש את הדברים שמגיעים לנו. ביטחון מגיע מידע. תדעו מה מגיע לכם. תדעו לדרוש את זה, מזה מגיע ביטחון. ביטחון לא מגיע ממכות. ביטחון לא מגיע מזה שאנחנו נתגלגל על הרצפה ונעשה שביתות. ביטחון מגיע מזה שאנחנו יודעים מה מגיע לנו ואנחנו דורשים את זה. ספרי בבקשה על הסיפור מה שאני רוצה לספר. המורה שלי לגיאוגרפיה רצתה לקחת את הפלאפון לשבוע, אז אמרתי לה, לפי תקנון בית הספר, מותר לקחת את הפלאפון עד סוף היום ולא עד סוף השבוע. ואז היא אמרה לי, לפי תקנון בית ספר, ואז כאילו לא ידעה מה להגיד, אז היא החזירה לי את הפלאפון בסוף היום ולא בסוף השבוע. אז עכשיו, היה לשימוש בזכויות. חבר'ה, הלאה, חבל על הזמן. איזה זכויות אתם מכירים? לא. בהצבעה, חבר'ה. הנה, השקט הזה מדהים. לא. אפשר? רגע. שנייה, כי הוא לא עונה כמעט. זכויות האדם. זכויות האדם זה מה
כללי. איזה זכויות אתה מכיר בתוך זכויות האדם? זכויות ילדים? למה אתם צודקים? הוא נורא צודק. דרך אגב, רק שתדעו שלילדים... רגע חבר'ה, לילדים יש יותר זכויות מאשר למבוגרים. אתם ידעתם את זה? כן. ילדים יותר משלים. חופש הביטוי. חופש הביטוי. אבל רגע, אני רוצה רגע... שנייה. אני אתן לך בעוד שנייה. לילדים יש יותר זכויות, כי ילדים נחשבים יותר פגיעים, נכון, לילדים יש יותר זכויות. כך שאתה צודק, בתוך זכויות האדם יש זכויות ילדים. איזה זכויות בתוך זכויות ילדים אנחנו מכירים? זכות, כאילו, שהוא יחיה בבית ושיהיה לו כאילו מה לאכול, כאילו לא יכול לדבר על זה. מה לאכול, איך להתלבש, ללכת לבית ספר, חינוך חובה. מצוין, יש לך עוד מלא זכויות להגיד, כן. לא לזכות הילד, זה פשוט זכות אדם, זה אותו דבר. זכות זכות לקניין. זכות לקניין, מה זה אומר? לכל אחד יש את הזכות שאין לו את הרכוש שלו ושאף אחד אחר לא יפגע ברכוש שלו. מצוין, איזה עוד? יש לי שתיים. אין לך משהו להגיד? אני רוצה להגיד שהזכות של כל ילד ללמוד במסגרת לימודית שלו, אז רגע, בואו רגע לשנייה למסגרת לימודית. אני רוצה רק להגיד משהו, אני ככה אכניס לכם מדי פעם כל מיני דברים. מסגרת לימודית, האם להורים יש זכות לבחור מסגרת לימודית? כן. מצוין, הלאה. יש לי שתיים. זכות אחת זה להביע דעת. להביע דעה. הזכות השנייה זה לאכול. אחלה זכות לאכול. להביע דעה, יש לי שאלה אליכם. רגע, לא. האם אנחנו יכולים להביע דעה שפוגעת באדם אחר? זה דעתי מה שאני חושב, אני רוצה לקבל את זה. ביקורת, איזה עוד? כן. זה לא בגלל שאמרת שכאילו אין זכויות שיכולות לפגוע באחרים, זה כאילו פוגע. אני לא יכולה, כשאני רוצה להגן על עצמי ממך, עוד פעם אנחנו נדבר על זה, יש איזשהו איזון שאנחנו צריכים לעשות. אם אני רוצה להגן על עצמי, ובזה שאני נותנת לך מכות, אז זה קצת לא מאוזן, כי יש לי עוד דרכים להגן על עצמי מלבד לתת לך מכות. אפשר יכול לזכות. יש לי זכות להגן על עצמי, אבל באיזה אמצעים? באמצעים שפוגעים הכי פחות באדם השני. כשאני רוצה להביע דעה, רק שנייה, לא. כשאני רוצה להביע דעה, האם בדעה שלי אני יכולה להגיד על מישהו משהו שלילי? לא. רק שתחשבו טוב טוב. שאני, כמובן, ליותר מזה, רק שנייה, תוריד שנייה, אתה תתייף פשוט. אני אתן לך לדבר תאמין לך. אני לא מתייף אף פעם. לא מתייף אף פעם? מצוין. כשאני כותבת ביקורת על מסעדה, דוגמה, שלא מצא חן בעיניי, אני כותבת בבלוג שלי האישי, שאכלתי שם וזה היה נורא. האם מותר לי? כן. כל עוד אבל. אבל זאת צעד לשון רע, כל עוד מה? מותר לך כל עוד את שומרת על שפה תקנית ואת לא מבזה אותו, אלא את פשוט אומרת את דעתך שלו. ואת לא אומרת על אנשים כאילו, בטוב טעם שאת לא ממש אומרת את זה, את כאילו אומרת את דעתך האישית ולא... ושאת גם לא, כשאת כותבת שלא אהבת אוכל, את לא יכולה להגיד שהאוכל היה נורא. אבל זה לשון כן, רע. את לא יכולה להגיד האוכל היה נורא בגלל שהשף היה... או מגישים שם. גם בהבעת דעה אנחנו צריכים לשמור על גבולות, כן. זה לשון רע. לשון הרע, מצוין. איפה זה מתנגש? אנחנו נדבר על זה. באמצע. באמצע זה מתנגש תמיד. לא, אבל... אפשר? זה רק יותר איך אתה אומר את זה. תלוי איך אתה אומר את זה, אם אוקיי. אתה אומר את זה כאילו אוכל מגעיל וזה, אז זה כאילו לשון הרע הזאת. נכון. אבל אם אתה אומר כאילו... אני לא אהבתי את כאילו, אתה אומר בדיוק כאילו, משהו שהם יגידו שם לא מספיק זה או ככה, אז אפשר כאילו להבין את זה. הבנתי. אנחנו נדבר יותר מאוחר על העניינים האלה. אני לא יודעת למה, אבל זה מה שקופץ לי ואני רוצה לך לדבר איתכם על זה. כולם זוכרים את הילד שהתאבד? כי כתבו עליו בפייסבוק. לא. היה ילד, לא יודעת, אני לא מכירה אותו. התאבד בגלל שחרר בדיוק. אנחנו יכולים לכתוב בפייסבוק על מישהו שהוא ככה וככה וככה? לא. לא? בכלל למה כן? בגלל זה תיק פלילי. כאילו אנחנו אומרים את דעתנו. אנחנו אומרים את דעתנו שהוא באינטרנט ככה זה וככה. מקום כאילו שהוא מלא כולם כמעט משתמשים באינטרנט ולכל אדם יש דעה ויש זכות לבטא אותה. איזה מקום יותר טוב יש מהאינטרנט? האם אנחנו יכולים בפייסבוק שלא לכתוב עליו דברים רעים? שלא? או שלך עליו?
לא. זה לרחב. מבחינה מוסרית, ברור שלא, אבל לא יודעת אם מבחינה... אם אתה יודע במקום חופשי. אני חושבת שצריך, יש דברים להגיד, וצריך גם להגיד את זה כמו שאומרו את זה כמו בטוב טעם, שגם אם אתה נגיד לא אוהב את הילד הזה, גם אם אתה הכי מתאהב אותו את הכל, יש מקום להגיד את זה, ואם אתה כותב את זה על הקיר שלך, או פוסט או לא יודעת מה בכל מקום, אתה צריך לדעת איפה לעצור, כי עובדה שהילדים האלה הגזימו והם בסוף יתאבד. זה עכשיו על המצפון שלהם שבגללם ילד כזה יתאבד. צריך לדעת איך לדבר, וגם לא פתאום לדברים על הקיר. אתה יכול לדבר איתו, להגיד לו אם מפריע לך, או שהוא ישנה את זה, או לדבר איתו בצ'אט, יכול לדבר על זה שיחות אישיות, או בבלוג ממש פרטי שבקושי מכירים אותו שם וכאלה. אבל לא להתחיל לכתוב את זה על קיר שחצי עולם רואה את זה. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אז צודקת לגמרי. לדעתי כשרוצים להגיד משהו, דעה וכולי, צריך להגיד את זה פנים מול פנים ולא דרך מקלדת. אני מסכימה איתך. אני רוצה רק להגיד לכם, שגם אם זו דעתך שהילד הזה הוא חרא, שנייה, זו לשון הרע. זו לשון הרע וזו תביעה. רק שתדעי. זה שזה הקיר שלך, זה שזו דעתך, זה לא משנה. לא, אני לא תומכת בזה. לא, זה לא, חשוב לי שתבינו. ברגע שאתם מבזים מישהו אחר, אתה יכול לרשום כל אתה לא גם אם זו דעתך, זה לא משנה, זה לשון הרע. אתה יכול להגיד לרשום אופי זה מעצבן. אז היא יכולה לתבוע מישהו. יכול להגיד משהו. לא אומר את השם שלו, לא מתאג אותו. יכול להגיד משהו בנושא. מה שאתה רוצה. אתה רואה, כל פעם הוא מפגר את כזה, כל דווקא אתה יודע מי זה ומה השם שלו. נכון, בדיוק, נכון, כן. ברגע שכאילו מישהו אומר תחת מישהו אומר על מישהו אחר דברים כאילו שהם לא נכונים והוא כאילו בא להעליב אותו וכאילו אומר באמת דברים פוגעים, אז זה כבר כאילו באמת זה מעבר לחוק בגלל ש... גם אם הם נכונים. גם אם הם נכונים, תראי, זה שילד מסוים מפריע לך נורא זה לא נכון אובייקטיבי. לא, אבל אם הוא אומר וגם אם זה נכון, זה עדיין חשוב. כשמשהו נכון שאנחנו אומרים וזה דברים קשים, זו הגנה. על פי חוק איסור לשון הרע, זו הגנה. אבל עוד פעם, זה שמישהו לא מוצא חן בעינייך, אין פה אמת אובייקטיבית. את מבינה? כי זה משהו שהיא דעתך בלבד. אוקיי, חבר'ה, אני רוצה להראות לכם סרטון, שהסרטון נערך על ידי הארגון של נוער למען זכויות אדם. זה נקרא הסיפור של זכויות האדם, אם אני לא טועה. סרטון מדהים. תסתכלו בשקט, תחכו את זה ואנחנו נדבר בהמשך. Human rights is, geez, that's a good question. Human rights. Well, that's a tough one. Wow. I don't even know how to give that a definition. I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think just as a normal, human, any... The rights that humans have? Oh, that's a very large debate. Mezcla que son manche. Tú le puedes preguntar a 20 personas y te van a dar 20 diferentes opiniones. Non saprei, una domanda complicatissima. I guess we just take them for granted that they're there, but we don't even consider what they are. Human rights are the rights you have simply because you're human. It's how you instinctively expect and deserve to be treated as a person, like the right to live freely, to speak your mind, and to be treated as an equal. There are many kinds of rights. Most apply to a certain group. But human rights are the only ones that apply to absolutely everyone, everywhere. That means kids, old people, poor people, basketball players, garbage men, rappers, teachers, Africans, Indians, Albanians, Christians, Muslims, Kabbalists, atheists, your mom, your dad, your next door neighbor, and you all have the exact same human rights. In other words, they're universal. But the question remains, what are they? Name the human rights? What the human rights are? The right to live. Equality between all peoples. Right to religion, the right to... Is there supposed to be a list somewhere I should be aware of? According to the United Nations, there are a total of 30 human rights, which are usually lumped together and called simply human rights. They're all listed out in the Universal Declaration of Human Rights, which is the world's most widely accepted document on the subject. But it was a long time in coming. At first, there were no human rights. If you were in with the right crowd, you were safe. If you weren't, well, you weren't.
But then a guy named Cyrus the Great decided to change all that. After conquering Babylon, he did something completely revolutionary. He announced that all slaves were free to go. He also said people had the freedom to choose their religion, no matter what crowd they were a part of. They documented his words on a clay tablet known as the Cyrus Cylinder. And just like that, human rights were born. The idea spread quickly to Greece, to India, and eventually to Rome. They noticed that people naturally followed certain laws, even if they weren't told to. They called this natural law, but it kept getting trampled on by those in power. Not until 1,000 years later in England did they finally get a king to agree that no one can overrule the rights of the people, not even a king. People's rights were finally recognized, and they were now safe from those in power. Kind of. It still took a bunch of British rebels declaring their independence before the king got the point that all men are created equal. Which isn't to say he liked the idea, but he couldn't stop them, and America was born. The French immediately followed with their own revolution for their own rights. Their list was even longer, and they insisted that these rights weren't just made up. They were natural. The Roman concept of natural law had become natural rights. Unfortunately, not everyone was so thrilled. In France, a general named Napoleon decided to overthrow the new French democracy and crown himself emperor of the world. He almost succeeded, but the countries of Europe joined forces and defeated him. Human rights was again a hot topic. They drew up international agreements, broadly granting many rights across Europe. But only across Europe. The rest of the world somehow still didn't qualify. Instead, they got invaded, conquered, and consumed by Europe's massive empires. But then a young lawyer from India decided enough was enough. His name was Mahatma Gandhi, and in the face of violence, he insisted that all people of Earth had rights, not just in Europe. Eventually, even Europeans started to agree. But it wasn't going to be that easy. 2 world wars erupted. Hitler exterminated half the Jewish population of Earth in horrifying Nazi death camps. And all told, 90 million people died. Never had human rights been so terrifyingly close to extinction. And never had the world been more desperate for change. So the countries of Earth banded together and formed the United Nations. Their basic purpose was to reaffirm faith in fundamental human rights, in the dignity and worth of the human person. But what were human rights? Were they the proclamations of Cyrus, the natural laws of Rome, the declarations of France? Everyone seemed to have a slightly different idea of what human rights should be. But under the supervision of Eleanor Roosevelt, they finally agreed on a set of rights that applied to absolutely everyone. The Universal Declaration of Human Rights. The French concept of natural rights had finally become human rights. So, in summary, at first, only a few lucky people had any rights, until one of those guys decided, hey, other people should have some rights too, which was great, except not everyone agreed. And it only took a few thousand years of fighting and declarations and more fighting until everyone finally agreed that human rights should apply to everyone. And they all lived happily ever after. Except for one little problem. If people have the right to food and shelter, why are 16,000 children dying of starvation every day? 1 every 5 seconds. If people have freedom of speech, why are thousands in prison for speaking their minds? If people have the right to education, why are over 1 billion adults unable to read? If slavery has truly been abolished, why are 27 million people still enslaved today? More than twice as many as in 1800. The fact is, when it was signed, the Universal Declaration of Human Rights did not have the force of law. It was optional. And despite many more documents, conventions, treaties, and laws, it's still little more than words on a page. So the question is, who will make those words
a reality. I have a dream today. When Dr. King marched for racial equality, he was marching for rights that had been guaranteed by the United Nations for almost 2 decades. But still, he marched. When Nelson Mandela stood up for social justice in the 1990s, his country had already agreed to abolish such discrimination for almost 40 years. But still, he fought. Those who fight today against torture, poverty, and discrimination are not giants or superheroes. They're people. Kids, mothers, fathers, teachers. Free-thinking individuals who refuse to be silent. Who realize that human rights are not a history lesson. They're not words on a page. They're not speeches or commercials or PR campaigns. They are the choices we make every day as human beings. They are the responsibility we all share to respect each other, to help each other, and to protect those in need. As Eleanor Roosevelt said, where, after all, do universal human rights begin? In small places close to home. So close and so small that they cannot be seen on any maps of the world. Yet they are the world of the individual person, the neighborhood he lives in, the school or college he attends, the factory, farm, or office where he works. Such are the places where every man, woman, and child seeks equal justice, equal opportunity, equal dignity without discrimination. Unless these rights have meaning there, they have little meaning anywhere. מה דעתכם על מה שראיתם, חבר'ה? מה? בהצבעה, חבר'ה, בהצבעה. כרגע ראינו מה קורה שלא מכבדים את הזכויות של אחרים. בואו נכבד את הזכויות לביטוי, כן. הסרטון מסביר בצבא, נגיד ככה, אז מה שאפשר גם על הזכויות שלנו ועל, נגיד, על כל המלחמות שהיו שכמעט בגללם נכחדו הזכויות שלנו לחיות, או הזכויות שלנו בחופש, הזכויות שלנו פה לבטא את הדברים שאנחנו חושבים ורוצים, ועם זאת, עם כל הזכויות שבעצם קבעו, אז מיליוני ילדים פשוט מתים מרעב כל יום, ויש עדיין אנשים בכלא ועדיין נפגעים והכל, ולפי מה שאני חושבת שכאילו זה לא הולך להשתנות, אם כל אחד פשוט לא יעשה בשביל זה משהו. אז בדיוק ממך אני רוצה שאלה הבאה, מה קורה כשמתעלמים מהזכויות שלנו, כשאנחנו יש הפגנות ומביאים של המשטרה. כבוד גורר כבוד. אני אתן לך עוד שנייה. חבר'ה, שנייה, אוקיי. רגע, שנייה, חבר'ה, בנות, בנים. אם מתעלמים מהזכויות שלנו, כל יום ילדים מתים, אנשים ישנים ברחובות, וכל מה שאמרו. אוקיי, שנייה אחת. אם מתעלמים מהזכויות, אז קורה כאוס. קורה כאוס? כן. כן. היה שם כאילו שאנשים אין להם בית ודברים כאלה, אבל אם ככה זה באמת יהיה לפי הזכויות, אנשים אין להם בית כי אין להם עבודה או משהו כזה, אז זה יצא ככה שכאילו אם אנשים יצטרכו כאילו לשלם על המדינה להם כסף כדי שיהיה להם בית. זה כאילו מה שמנסים לעשות עכשיו, לפי הזכויות כאילו, אז כן, זה זכות שכאילו צריכים לחיות בזה, אבל אין מאיפה להביא להם את זה, כאילו זה לא... אין מאיפה להביא להם? יש כל דבר שבא זה כאילו שמישהו משלם על זה. בדיוק. חבר'ה, אנחנו לא מפלים פה, לא נגד דוסים, לא נגד אף אחד. הם לא עושים כלום. זה לא משנה. הם כן עושים, הם לומדים. חיים ברות, חיים יותר גבוהה משלנו, זה לא נכון. זה לא נכון. דבר שני, זה לא מעניין. זה לא מעניין, כי מה ראינו בסרטון? האם הראו לכם אנשים ודוסים שלא מגיע להם זכויות? לא. חבר'ה, שנייה אחת, זכויות זה לכולם. מה שדני אמר שאנשים זרוקים ברחובות ואין להם בית,
אבל אפשר לעזור להם, אפשר לתת להם את הבית הזה, אפשר ללמד אותם לעבוד? כן, אפשר ללמד אותם לעבוד, אפשר לעזור להם שהם יעזרו לקחת את הכסף בעצמם. בדיוק. אתם מכירים את הפתגם, אל תיתנו דג, תלמדו אותי לדוג? כן. אל תיתן לבן אדם, אם נתת לבן אדם דג, תאכיל אותו ליום אחד. ואם לימדת אותו לדוג, לימדת אותו לכל החיים. אבל רגע, מה שאפשר ללמד, יכולה ללמד, כן? ללמד אותם לעבוד. כן. גם ללמד צריך מישהו שכאילו יקבל... יש מספיק. אף אחד לא עושה את זה. יש מספיק. זה לא לתת להם בית ולתת להם עבודה, הפתרון זה לתת להם מקורות, נגיד, לבנות, לקחת חלק אפילו קטן בתקציב ולבנות מקורות שהם יכולים ללמוד בהם, ואז זה יקדם אותם. נכון, אבל יש לי שאלה אלייך. שנייה, יש לי שאלה. שנייה, יקירתי, שנייה. שאלה. כשאדם רעב, את יכולה ללמד אותו לעבוד? הוא יכול רעב ללכת לעבוד? לא. את חייבת לתת לו תנאים בסיסיים לקיום, ואז ללמד אותו להרוויח בעצמו. כן. יש לנו שאלה, אני לא אומרת שאני עכשיו אולי צודקת, אולי אני לא. אין צודקת ולא. מה דעתך היא מה שהיא. כן. בני אדם שהם, כמו שאומרים, שיושבים ברחובות, או היה להם עבר מסוים. לכולם לא היה עבר מסוים. לכולם היה עבר מסוים, אז אולי זה פשוט, קודם כל הם גרמו את זה לעצמם. היה המצב הזה? אנחנו כאן לא בשביל לשפוט. שנייה. חבר'ה, גם אלכוהוליסטים הם אנשים. כן. יש מין סוג כזה שכאילו אנשים כאלה, איך אפשר לקחת לעבודה בן אדם שנגיד, מה בימינו זאת אז בואי נראה למה הוא הגיע. יש להם גם אוכל, גם את זה, כי נגיד מקום מגורים צריך להיות אור, נכון? באיזשהו שלב צריך להיות מקום שהוא יתקלח, זה הכל גם בסיס תראי, כשאנחנו אומרים אי אפשר, אנחנו מגבילים. קודם כל אפשר וצריך. עכשיו השאלה, מה העלות למדינה לעשות את זה, ועל מה הולכים הכספים של המדינה. צריך, אני לא כאן בשביל לדבר אתכם על תקציב המדינה, כי אני ממש לא מבינה בזה כלום, אבל את התקציב צריך לחלק בצורה מאוזנת. המדינה היא נוצרה בשביל האדם. נכון, אנחנו צריכים, האוכלוסייה של האנשים זו המדינה למעשה. המדינה זה לא ממשלה שיושבת איפשהו בכנסת. שנייה. המדינה זה אנשים. המדינה זה קודם כל בשביל האנשים. רק שנייה. מה הקשר? שנייה. זה קשור. כמה גלקסי עולה? מה הקשר? זה לא משנה. אנחנו לא... אפשר לקנות גלקסיה, מה אתה מדבר? אי אפשר לקנות גלקסיה. אני אוכל לדבר. יש אנשים שיש לכם. אני אוכל לדבר. ויש כאן שלא. אני שואלת, אני יכולה? שקט! אנחנו לא נגיע ככה לשום מקום, חבר'ה. שנייה אחת, בלי שאלות. בלי שאלות כרגע. לא. שנייה אחת, ניתן לך, אבל... לא, אני מבקשת, אם את רוצה זכות דיבור, את תאפשרי לי לקבל זכות דיבור. בסדר? את אמרת משהו נורא חשוב, היה פה דיון ששמעתי וזה מרתק. אנחנו פה 13 לכיתה יוצאי ברית המועצות לשעבר? נכון? ההורים. יפה, יש פה גם את קובי וגם את נטע. אז יש לנו עוד אנשים. אני כמוכם בדיוק, טוב, אתם נולדתם בנך הארץ. ההורים. חבר'ה, אני מתכוונת אלינו להורים שלנו. גם הורים וגם אנחנו גודלים מההורים. הדפוסי מחשבה של ההורים גם אומרים אלינו. חבר'ה. חלקנו גדלנו על מחשבה קומוניסטית, חלוקה שווה בשווה, שאני לא יכולה לקנות אייפון כי יש מישהו רעב ברחוב. אני מאוד מתנגדת לחשיבה הזאת, אתם יכולים להחזיק את החשיבה שלכם.
אם אני מרוויחה יותר, מותר לי להשקיע בעצמי כספים כמה שאני רוצה. אוקיי? זכותי המלאה. אבל לא לשכוח את האחרים. אין לא לשכוח. זה לא... תראי, אי אפשר לכפות עליי לעזור למישהו. זה לא בכפייה. אנחנו צריכים לעורר אצלנו את המודעות לזה, את החשיבה של יש חוץ מאיתנו, מהסביבה שלנו יש עוד אנשים. ואנחנו צריכים לרצות לעזור להם. אם אנחנו לא רוצים, מצוין. אין בעיה גם לזה. אז אנחנו נמשיך לחיות בדיוק ככה, כמו שראינו בסרטון. אנחנו לא יכולים להבריא, אנחנו לא יכולים לכפות לא על עצמנו ולא על אחרים לעזור. אבל אנחנו יכולים לעורר מודעות, וזה בדיוק מה שאני עושה כאן. כן. מה שמנהלת להגיבה מקודם על כאילו הדעה שלי שנגעתי למור, וואי, זה בסדר. תזרמי עם זה, כן. שהיא אמרה שזו הדעה שלה וזה זה, ואני לא התנגדתי לדעה שלה, זכותה להגיד מה שלה. אבל אני דיברתי על זה שהוא אומרת שזה פשוט, זו עובדה לא נכונה, לא דיברתי על אלה שמגיעים לאלכוהוליזם וסמים וזה. אני מדברת על ילדים, ואני מדברת על ילדים שנולדים במקומות שאין להם כסף כמו אפריקה וכל מיני כאלה. ואין להם אפשרות, כן, אין להם, הם לא בחרו את זה, נראה לך שהם רוצים לחיות ככה, לא. וגם האלה שהאלכוהוליסטים הם זה נכון. ברור שיש להם מבט כואב מאוד, ויש לזה ואפשר לשפוט אותם, ואפשר לשקם. בדיוק, אפשר לשקם. תראו, המדינה נועדה, הכסף של המיסים שלנו נועדו, חמודות. הכסף של המיסים נועד, חלק, גם לעזור, רק שנייה, גם לעזור בדיוק לאלה שלא מסוגלים להשתקם, וזה בסדר. לא מסוגלים להשתקם. המדינה צריכה לעזור, בשביל זה אנחנו משלמים למדינה. כן, ואז את. ואז את גם. באמת בן אדם שלא עושה כאילו, לא שלא עושה כלום, הוא לא עובד, כן? ואין לו במה לעבוד. אז הוא לא יכול לקבל דברים כאילו. ביטוח לאומי. הוא לא יכול לקבל? למה מי שהוא לא יכול לקבל? נגיד בן אדם כאילו, אנשים נגיד שבאים לישראל, כי אין להם בארץ אחרת, הם צריכים לשלם הרבה כסף, הם לא יכולים להתקדם, אז הם באים נגיד לארץ, כי הם חושבים שפה הם יקבלו דירה והם יקבלו הכל. אבל זה לא נכון, כי אם אתה לא עובד, אתה לא יכול לקבל סתם ככה. לא. זה מאוד תלוי, זה הכל מאוד תלוי. שנייה אחת, שנייה. כן, שנייה. בואי, כן. עכשיו מדברים על זכויות, אז את זה שהוא פה באמת, ראית כבר עושה מפה וגם מדבר. ומי שאחריה, זה כאילו... אני לא הבנתי אותך מה את אומרת. אני אומרת שלמייטל יש זכות לדבר. נכון. לא נותנים לה. לא נותנים לה, נכון, כי אני מחליטה מי יכול לדבר ומי לא. לא, אבל מי ש... דיקטטורה.